דפי, את בסדר? כן, במדרגות, מוגנת טיל מכל טיל. טוב, שתי אזעקות ברצף. אולי כדאי שנתחיל, לא? אני פה נכנסתי לאיזה בניין. לא בטוח שיפתחו את הפאב. לא, לא, לא צריך לקרות, מה פתאום לקרות? עוד 5 דקות, תהיה הפסקת אש, ואנחנו נצא ונהנה בדייט, אל תדאג. עוד 5 דקות הפסקת אש, את אומרת? כן, ועכשיו הם קצת משתוללים.